עכשיו נזכיר את רב פפא היום. רב פפא, תדעו שיש רב פפא, אז הרבה טועים, יש שניים רב פפא. יש אחד רב פפא, רב פפא סתם שאנחנו מדברים עליו הערב, זה רב פפא סתם. שכתוב רב פפא בגמרא. אבל יש לפעמים רב פפא סבא. לדוגמה, יש לנו בסוף המסכת, שעושים סיום מסכת, אז מזכירים 11 בני רב פפא. מרי בר פפא, רפרם בר פפא, סוחה בר פפא, רבה בר פפא. לא שהם מתו, הם, בדקתי את זה. הם היו בחיים, אבל הוא זכה, 11 בנים כולם היו תלמידי חכמים. אז יש ויכוח גדול, לא מזכירים את זה בסיום הש"ס. מפני שזה האמורא היחיד שראינו שיש לו 11 בנים שכולם היו אמוראים וכולם מוזכרים בגמרא. אף אחד לא זכה לזה. אז אנחנו רוצים שהזכות שלהם תעמוד, אז מזכירים את זה. אבל יש עוד פירושים, בכל פירושים אמת. יש עוד פירושים, רב פפא, כמו שנראה בהמשך, הוא היה עשיר. והוא היה גם כן, ממה הוא התעשר? הגמרא אומרת שהמקצוע שלו היה, תראו כל חכמי ישראל, כל אחד היה לו איזה מקצוע. המקצוע שלו היה עושה שיכר. שיכר זה יכול להיות כל המשקאות החריפים, חוץ מיין. היה עושה ויסקי מתמרים. הוא היה אומן בזה, והוויסקי שלו היה חשוב מאוד מאוד. והיו קונים את האנשים ומזה התעשר. והוא נעשה כהנת, נעשה כהנת. והיה אוכל תרומה על חשבונה. זאת אומרת, הרי כהנים אוכלים תרומה, ואישה כהנת יכולה לאכול, אבל לא אכל. לנו היום זה אסור, מי שנושא כהנת אסור לו לקהל מתנות כהונה. אבל הפפא היה יכול להיזהר בקדושה, בטהרה, הרי תרומה צריך לאכול את זה כשהוא טהור. אז הוא היה יכול, היה מחזיק את זה, אז לכן הוא היה עשיר. והגמרא שמה אומרת, במסכת חולין, מאיפה למדנו? יש שמה משהו מדהים שם. הגמרא מספרת סיפור מדהים. אביי היה מגדולי האמוראים, הרי הוא היה יתום. ויום אחד הוא הולך בדרך. זה מעניין, זה אקטואלי, כי אנחנו מתפללים, אנחנו נכנסים הלילה לחודש תמוז. ומתפללים, צריך הרבה להתפלל, בפרט היום, שזה ראש חודש. שהחודש הזה כולו יתהפך לששון ושמחה. והימים של 17 בתמוז, גם השנה נחגוג אותם, הם יהיו ימי חגים. אהרון הכהן, כשעשו את העגל, מה הוא אמר להם? חג לאדוני מחר, אומר המדרש, הוא אמר את זה ברוח הקודש. מחר, כמו לא אומרת, מחר זה לא היום יום... רביעי מחר חמישי, או הלילה כבר חמישי מחר לשישי, לא הכוונה מחר, יש מחר לאחר זמן. הוא אמר להם שעכשיו זה יהיה צום בגלל שהם עשו עגל, אבל בקרוב זה יהיה חג. וידוע שכל הימים של הצומות, שיבוא משיח, הם יהיו חגים. כה אמר השם, צום הרביעי, צום החמישי, צום העשירי, יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה. והאמת והשלום אהבו. אז זה הכוונה שזה יהיה חג. עכשיו רב פפא, אביי, היה הרב שלו. היה הולך בדרך. עכשיו הלכה, שאם הרב הולך ואיתו שני תלמידים, אז הרב הולך באמצע, גדול באמצע, הגדול השני מצד ימין שלו, והשלישי מצד שמאלו, ואסור ללכת הפוך. זה הלכה. אז ככה היה הולך, רב פפא היה ממינו, כי רב פפא היה גדול התלמידים, ואילו רב הונא בנו של רב יהושע היה הולך משמאלו. והנה אביי רואה ממול, לא עליכם, איזה שד מזיק שהיה נקרא כתב מרירי, שאנחנו אומרים אותו ביושב בסתר עליון, לכן תדעו שמזמור יושב בסתר עליון מאוד מאוד חשוב. טוב מאוד לאדם מזהר לומר אותו, מתי שיש לו פחד או חשש, או איזה בעיה או צרה, או כל דבר שלא יבוא ולא יהיה. לומר את המזמור הזה, זה מזמור מאוד מאוד חשוב. לא תראה מפחד לילה, מכתב ישות צהריים. זה שמו של אותו מזיק. אז הוא ראה אותו ממול. מה הוא עשה? הוא לקח את רב פפא ביד, והזיז אותו לצד שמאל, ורב הונא בנו של רב יהושע הזיז לצד ימין. והם הבינו, הם ראו את המזיק. אז שואל אותו רב פפא, למה אתה עושה לי את זה? למה, מה קרה פה? כי תמיד המזיק, כשהוא בא, הוא בא תמיד מצד שמאל. הוא מצד ימין לא יכול לבוא. בימין אתה לומד תורה. ימין השם רוממה, ימין אדוני עושה חיל.
וביד ימין, לכן אנחנו מחזיקים את ספר תורה ביד ימין, שאדם לומד צריך להחזיק את הספר ביד ימין. לכן תדעו, מי שעולה לתורה, אז יחזיק עם המטפחת את הספר תורה כל זמן הקריאה. לא עוזבים. יחזיק. עכשיו, השליחי ציבור לא נזהרים בזה. הם לא יודעים את ההלכה הזאת, עוד שלא יהיו שליחי ציבור. מה שאלת? את הספר או את העריעה להחזיק? את הספר זה העריעה, ממה אני מדבר? התיק? מה יעשה התיק? יש כאלה חושבים, מחזיקים את העץ. מה? יש כאלה מחזיקים את העץ. יש, אז מה אכפת לי אם יש? עיין דפי זהב. אני מדבר, מה צריך לעשות? אם המטפחת, תחזיק את העריעה, או לפחות את התיק. לפעמים אי אפשר להחזיק את העריעה, כי העריעה קטנה, זה בתחילת הפרשה או מה, תחילת הספר, אז להחזיק את התיק. ובשעת הברכה, בשתי ידיים צריך להחזיק. אז היד ימין תמיד היא יש לה עוצמה. ההוא מגיע תמיד מצד שמאל. אז צריך לטעת איך להכניס בו איזה כפה, כמו שצריך. מה עשה אביה? לקח את רב פפא ושם אותו בצד שמאלו, ואת רבונה ורבי עזרא ויהושע בצד ימינו. אז הוא אומר לו, למה אתה עושה לו? הוא אומר לו, לך קיימה שעתה. הוא היה רב פפא עשיר, והיה לו מזל. אז הוא אמר לו, לך יש מזל, קטן מרירי, לא יתעסק איתך. עם רבונה, בנו של רב שמואל, אני מפחד עליו. תראה איזה חוכמה הייתה. מפה ראינו מי זה היה רב פפא, וכך אמרה במסכת פסחים שם, מביאה כל מיני עניינים של סגולות, קוף י' א' והלאה, דברים שצריך להיזהר בהם, אז כך אמרה מביאה שם. דוגמה, גמרא במסכת ברכות מביאה, הלפת, היום זה לא לפת, היום משחת אוכלים, הלפתות זה... קוראים לזה בערבית שלרם. פעם היה, אני לא שכח את זה, הייתי ילד, הוציאו ספר תורה ביום שבת, אתה שומע יצחק, משהו מעניין. ויש שם פרשת שמיני, אתה מכיר פרשת שמיני? שם יש 24 עופות שלא טהורות. הנשר והפרש והאוזנייה, הוא חזר מחוץ לארץ, לא? הוא קיבל מדליה, כן, חזר. אז האוזנייה והרעה והדייה והיה למינה, את כל עורב למיניהו, ואת הכוס, והתחמס, והינשוף, והשלרם. קורא בתורה, יש שלרם, משועד השלרם. שלרם זה לפת. מה עושה פה השלרם? בערבי קוראים ללפת, הלבן, סלק לבן, שלרם. טוב, הורידו את הספר, אין מה לעשות, זה פסול. השאלו, אז הוא אומר, אז הסופר נזכר, הוא אמר, זה באמצע שהוא היה כותב ספר תורה, אשתו שאלה אותו, פואד, אג'יב לך שלרם? הוא עיראקי היה. פואד, אתה רוצה להביא לך שלרם? אז הוא כתב שלרם בספר תורה. פעם היה, במציאו ספר תורה היה כתוב, במקום בשקל הקודש, בשקל החדש. אתם זוכרים שפעם היה שקלים ישנים, החסו שח, שקל חדש. אז היה כתוב בספר תורה, בשקל החדש, ועוד סיפורים כאלה אני יכול לספר לכם בלי סוף. זה מה קורה שאדם לא מרוכז, לא זה, ומי שכותב ספר תורה, תפילין, מזוזות, צריך להיות איש צדיק, קדוש, טהור, והשכל שלו מיושב, אם לא מיושב, לא יתעסק, ילך ישן, אחר כך יקוק. מה? וכל יום יש לו מחר. אז למה הבאתי לכם את זה? הגמרא שמה אומרת, הלפתות שלהם היו קשות. ואם היו אוכלים מזה, היה צרות, איך אומרים בפרסית, בטן עושה מלחמה. עושה שמה, אומרת הגמרא, אוי לו לבית שהלפת נכנס בתוכו. בית, הכוונה בטן, ששם נכנס הלפת. אז היה להם, הם שם בבבל היו, היו אוהבים לפתות, והלפת שלהם היה מאוד קשה, הייתה מאוד מאוד קשה. אז רב פפא אמר, לא טוב לאכול לפת. אמר, אבל אפשר לאכול אותו עם בשר. זאת אומרת, אם מבשלים, אז רש"י מסביר שאם תבשל את הלפת עם בשר, אז הבשר, הבשר אדום שמנוני גם, הוא ירקח את הלפת, והלפת סוחף אליו את השמנונית של הבשר, והוא מתמתק על ידי זה. נהיה יותר, יותר... או, הגמרא אומרת, אוכל לפת, ישתה אחריו יין. אבל לא היינות האלה שנביאים לכם סירופים ומקשקשים לכם. זה לא כאלה. אז רב פפא אמר, אמר לאביי לרב פפא סודני. הוא קורא לו סודני. סודני כמו סודני זה נקרא. היום זה בחדשות. סודני, סודני. אומר לו, בשרה וחמרה, אתון.
ענן עצים. מה הוא אמר לו? הרבה עצים אני שם, מבשל את זה הרבה זמן. לכן הם שמים את זה עם הסיר של החמים, ליד הסיר של החמים. מתבשל כל הלילה בחורף, הרי זה עונה שלו, זה בחורף. היו עד כדי כך אוהבים את זה, ברכים עליו שהחיינו. הרי הוא עונתי, כמו הצנון, וכל הירקות האלה, שהם ירקות שורש נקראים. אלה גדלים בחורף. אז יש, הם עונתיים. היום יכול להיות שיש כאלה מגדלים אותם גידולים תרבותיים גם בקיץ, אבל בדרך כלל זה נמצא בחורף, ואנו הולכים עליו שהחיינו. אז הוא אוכלים את זה. אז הוא אמר לו שהוא היה מבשל את זה עם העצים. מה זה סודני? אז רש"י הסביר פירוש אחד שהוא סודני זה אחד שמייצר ויסקי מתמרים. שחר תמרים יקרא סודני. הוא היה עשיר. זה מקצוע שמאוד מעשיר. למה? לא כל אחד יודע לעשות את זה, ואיך ליישן את זה, ולשמור את זה בחביות, ולייצר את זה נכון, ולמכור את זה כמו שצריך. צריך לדעת. יש בזה הרבה הרבה חוכמה, והרבה זה, והוא היה מתאים. אבל רש"י במסכת נידה פירש פירוש אחר. אמר סודני, שרב פפא כל דבר היה לומד את הסוד שלו. סוד, השם לרעב. הוא לא היה לומד סתם הלכות. כל הלכה שהיה שומע, לא היה יכול ללכת לישון, עד שהיה חוקר מה הסיבה של ההלכה על פי הקבלה. היה רוצה לדעת כל דבר. כולם היו מקובלים, אבל הוא היה יותר מכולם. רוצה, לכן קרא לו סודני, אז זה שם חדש למקובלים, אבל מקובל אמיתי. סודני, סוד השם, בלי רעב. ככה היה עליו השלום. אחר כך הגמרא אומרת שם, במסכת בבא מציעה לגבי ריבית, יש המון בעיות עם ריבית. לדוגמה, מה שמה שואלת שמי שהיו, הרי היין מייצרים אותו, שהוא צעיר, מייצרים אותו בסביבות תשרי, אז הבציר זה באלול, תשרי, ואז מייצרים את היין, אבל היין עדיין לא יקר, זה יין צעיר. מתי הוא נהיה טוב, היין משובח, משתבח? בטבת שבט. אז המחירים שלו יותר גבוהים. אז מה שמה אומרת על אנשים או רבנים שהיו משלמים כסף על היין בתשרה ולא לוקחים אותו רק בטבת. עכשיו זה לא, זה פה משהו כאן לא כל כך צודק. למה? בוא נאמר שעולה 10 שקל בקבוק בתשרה, אבל בטבת זה כבר יעלה 13-14. והוא כמה שילם? 10 שקלים. עכשיו הוא מקבל בתמורה 13 שקל, זה כאילו ריבית. אמנם הוא קיבל בקבוק יין מול בקבוק יין שהוא שילם עליו. אז הוא, רפפא העיר על זה, שזה זכורה ריבית, אבל הבא אמר לו לא. הם קנו יין, ועל דעת כן מראש, הם נתנו את הכסף בשביל לקבל בתמורה בקבוקי יין, אז זה באמת, אז זה יהיה מותר. ככה היה התנאי. ושם הוא אמר, הנה רבנן, אלה החכמים שעושים כך. אבל איך אמרת מילה כזו? למה? יש במסכת סנהדרין דבר מאוד קשה. אדם שאומר, מה יענו לן רבנן, כהני רבנן, אין לו חלק לעולם הבא. בכלל אפיקורוס. מה זה אפיקורוס? זה מצוי היום, לצערנו. אנשים נגררים אחרי התקשורת, לפעמים תקשורת, לא לפעמים, אלא באופן מגמתי, קבוע. הם נגד הקדוש ברוך הוא, נגד הדת, נגד התורה, רק מסווים את זה ברומניות, באיזה כאילו השקפה. הם מדברים נגד בני התורה. בסדר, ביקורת מוצדקת אני מקבל, אבל לדבר באופן כללי וגורף ולהגיד מה הוא עוזר זה שלומד תורה, אוי ואבוי, מי שאומר את זה, זה אין לו חלק לעולם הבא. מה ידע אמר, כך אומרת הגמרא, מה יענו לן רבנן? מה מועיל לנו החכמים שיושבים לומדים תורה, הם לא מועילים לנו כלום. מה זה נותן? זה לא נותן לי שום דבר. אומר את זה, אין לו חלק לעולם הבא. אז וגם אומר, הנה רבנן, זה כאילו לשון זלזול. מיד רפפא הגמרא אומרת מאותו יום, היה צם כל ימיו, שבכפר, שיוצאים מפיו. הוא התכוון על אלה שקונים יין ועושים כאילו איסור של ריבית. אבל בכל זאת, אמר לו, והתענה כל ימיו. אחרי זה, היה עוד איזה, גם הגמרא מספרת, הוא היה חכם גדול. במסכת פסחים, מובא שרבנו הקדוש לפני פטירתו, ציווה את בניו 6 דברים. זה מאוד מעניין, מה הצוואה של רבנו הקדוש, ולמה לסוף ימיו. המורה אומרת שאם אדם רוצה, למשל לפעמים יש לו איזה דברים חשובים להגיד לבנים, אז סתם במהלך החיים לא תמיד זוכרים. אבל בסוף החיים, כשהוא אומר את זה לפני מותו, שנחקק
לילד ולבן, לבת, לבנים, לצאצאים, הרבה יותר. פעם אמר הנודע ביהודה שהוא מציע שכל אחד יכתוב בצוואה שלו את עשרת הדיברות. הוא אמר, אתה יודע למה? למה שהבנים תמיד, מה שאבא ציווה, מקבלים את זה כתורה מסיני. הוא אומר, אז אתה יודע מה? בוא תכתוב להם את עשרת הדיברות וגמרנו, סגור עניין. ואז הם יזכרו מה שכתוב בעשרת הדיברות. אז רבנו הקדוש ציווה את בניו שישה דברים. דבר ראשון, אל תהיו אף פעם במושב לצים. מושב לצים פירושו אנשים בטלנים. אתה רואה איזה אנשים בטלנים יושבים ומבזבזים את הזמן בחינם? אל תשבו איתם אפילו שנייה. כי כתוב, אשרי האיש, אשר לא הלך בעצרת רשעים, דר חטאים לא עמד, מושב לצים לא ישב. אז הזהיר אותם, זה אזהרה מספר אחת. אזהרה מספר שתיים של רבנו הקדוש לבניו, אמר להם, ואל תשנו על מיטה ארמית. צריך שאנחנו צריכים להבין מה זה. מיטה ארמית, במילים, בעברית פשוטה, מיטה של גויה. אל תשבו על מיטה של גויה. מה פירוש? תכף יש כמה פירושים בגמרא. שתיים, אל תגורו בעיר שראשי התלמידי חכמים. מה פירוש? עיר שראש העיר הוא נותן שיעור בדף היומי ואני יודע מה, זה אל תגור בעיר הזאת. למה? הזבל מסתובב ברחובות והחתולים חוגגים והחולדות מתרבות. אביבי, מי שקיבל תפקיד, אתה יש רב שהוא מלמד תורה, אתה אדוני, לא נבחרת להיות רב, אתה פקיד, אז אתה העבודה שלך. זאת אומרת, עיר שהמנהיג שלה נהיה תלמיד חכם, הוא רב, הוא רוצה להנהיג עיר, זה לא מתאים. הוא גבאי בית כנסת, רב לא יכול להיות גבאי בית כנסת. יש רב ויש גבאי, הוא ימנה גבאי מטעמו, זה כן. אז אל תגור, למה העניינים שם לא ילכו כמו שצריך. דבר נוסף, אל תלכו מול שור שיוצא מהאבוס. השור, אחרי שהוא גמר את האוכל שלו, הוא מבסוט. אז הוא מחפש להשתגע איפה לפרק שור, זה שור, תיזהר. הוא מפרק איפה, את מי, במי להקות. תברחו ממנו, תיזהרו ממנו, תפצעו. דבר רביעי, אל תבריח מהמכס. זאת אומרת, אל תתעסק לא עם מע"מ, לא עם מס הכנסה, לא עם זה, הכל תיזהר, דבלה. אחר כך, מה אמר להם עוד דבר אחד? וגם תיזהרו לא לצאת יחידי בלילה. טוב, זה לא מדובר על הערים שלנו. הערים שלנו שיש פנסים ויש רחובות ויש עוברים ושבים, כן. אבל מקום שאין עוברים ושבים, אסור. למה? מפני שאותה אמא של שדים, אגרת בת מחלת, איתה חי ריבו אלף. אתה יודע כמה זה? 180 מיליון מזיקים. אמר רבי עקיבא, כל אחד ואחד מהם יכול להרוג כמה וכמה אנשים. הם הולכים ותופסים מי שהולך יחידי, אוי ואבוי מה שעושים לו. לכן אסור ללכת יחידי בלילה, או אם יש שם תאורה. עכשיו, מה זה אל תלון על מיטה ארמית? מה על מיטה ארמית? אז הגמרא אומרת שמיטה ארמית פירושו, שני פירושים יש בגמרא, אחד שאל תישן בלי קריאת שמה, שימו לב! לכן, מה אני צועק פה לפעמים? אסור לישון בלי קריאת שמה שעל המיטה, כי אם ישן בלי קריאת שמה על המיטה, כמו ישן במיטה של גויה. למה? מה הפשט? הזוהר מפרש את זה. הזוהר מפרש שכשאדם לפני השינה אומר שמה ישראל קריאת שמה, הוא מוסר את הנשמה שלו ביד הקדוש ברוך הוא. אמר לו, השם אחד. אחרי כתוב שמה בידך, הפקיד רוחי, פדית אותי, אדוני אל אמת. אבל כשהוא ישן ככה, איך שבא לו, להבדיל כמו הבהמה חוץ מכבודכם. הוא נרדם. אז מי קולט את הנשמה שלו? האימא של הגויים, יש להם אימא, סבתא של אובמה בקניה, אתה מכיר אותה? כן. יש לו סבתא קושי, מוסלמית. אז היא למד יוד, למד יוד תף, השם ישמור, היא קולט את הנשמה שלו, זה אסור. אחר כך כמו אומרת, ואל תישן על מיטה ארמית, זאת אומרת, אל תיקח אישה גויה, שמשמור. שלוש, אבל פירוש שלישי פשט, מיטה ארמית. מה מיטה ארמית? אז הגמרא מספרת שרב פפא, הוא היה עשיר גדול, אז היו לווים ממנו כספים. וגם גויים היו לווים, הוא היה מלווה. וגם גויות, מה שמם, היו לוות ממנו כסף, היה מלווה להם. ובתשלומים, הייתה גויה אחת, לוותה ממנו 1,000 דינרי זהב. אמרה לו, 10 תשלומים, כל חודש, תבוא אליי בראש חודש, 100 דינרי זהב. אמר, בסדר.
יום אחד הגיע לאותה עיר, לבית שלה, אמר לו, שב רגע אחד, פה אני אכנס לביא לך את הכסף. הוא ישב, הגמרא מספרת, והוא, אמא עשתה, ולפני זה חנקה את הבן שלה, את שעת, והחביאה אותו מתחת למזרון, ואמרה לו, שב. הוא ישב, וכשהוא קם, אמרה לו, הנה הכסף, ואמרה לו, וואי, מה עשית? איפה הילד שלי? איפה הילד שלי? הרימה את המזרון, חנק לה את הבן שלי. נעלילה עליו שהוא חנק אותו. וברח רפפה מאותה עיר. אז אומרים, לא ככה היה המעשה. יש אומרים, כן, בגמרא יש שתי גרסאות. יש גרסה שזה היה עם התלמיד שלו אחר כך, אבי יהושע. אבי יהושע, תלמידו, שמע את הסיפור הזה, ופעם גם איתו קרה מקרה כזה, אתה שומע? ואז הוא בא לבית של אותה ארמית, והיא אומרת לו, שב רגע במיטה. הוא אומר לה, לא, אני לא יושב, עד שתגביא את המיטה. הגביא את המיטה, ראה שם התינוק, אמר לה, רצית להעליל עליי עלילה. אני לא יושב. אז זה רמז, איתה ארמית. האמת שהפשט הוא, לנו, זה שלא לישון בלי קריאת שמה שעל המיטה. שאדם מוסר את נפשו ביד השם יתברך, ואז השינה שלו היא טהורה והולכת כמו שצריך לאן שהיא עולה ושם היא חוזרת. כן, היה עוד דבר מאוד מעניין היה לו, כמו שם בפסחים אומרת, היה לו לא פחות ולא יותר שד שהיה שניח שלו. והשד הזה היה שד יהודי. בגמרא יש שדים גויים ויש שדים יהודאים. ואפילו היה לו שם, יוסף שדה. לכן יש כאלה שאוהבים להתעסק עם עסקים, אני היה לי חבר אחד, קראו לו יוסף, גם היה כל היום מתעסק עם מחשפים, שדים, כל מיני ילדים כאלה. כנראה, אז היו קוראים לו בישיבה יוסף שדה. אז זה, יוסף שדה, הוא היה תלמיד חכם, ככה אומרת הגמרא. והוא כמה פעמים אמר לרב פפא כמה הלכות, היה מגלה לו. ומעניין, הזוהר בפרשת פנחס, מתייחס לזה. אומר, מה זה יוסף שדה? אומר רבי שמעון, שבא לומר לך, שאל תתפעל מאדם שלומד תורה, תראה מה המעשים שלו. איך הוא מתנהג? איך הוא מתנהג עם הבריות, אם הוא שוחט מהם כספים, אם הוא חס ושלום עושה דברים לא טובים. זה נקרא, אומר הזוהר, זה יכול להיות כמו יוסף, יענו תלמיד חכם עצום, אבל הוא שד. זה לא תלמיד חכם, זה שד. כמו שאחד אומר עליו שהוא מלאך. לא, לא נכון, אתה צודק, הוא מלאך, אבל מלאך חבלה. חברים, זה אומר, אתה רוצה לבוא לרב, להיכנס אצלו לקבל ברכה, שים על השולחן 20,000 שקל. ואם לא, אתה לא תיכנס. זה יהודי זה שאומר ככה? 20,000 שקל יש לו אישה חולה מסכן, או ילדה חולה. בא לבקש ברכה בשבילה, 20,000 שקל. אז אמר, לא צריך, אני מצאתי איזה רב שהתפלל בחינם. תצלו אליו הגנסטרים שלו, ואמרו לו, היא תמות, וכך יקרה לה, וכך. תגיד, אלה יהודים? זרע עמלק. צריך לשחוט אותם ביום הכיפורים, בשעת נעילה. מי עושה דבר כזה? איפה? איזה אכזריות? איפה הגענו? איזה טוב אנחנו היום? שודדים לאור היום, זה יוסף שדם, הזוהר אומר. אז אל תתפעל, אתה רואה שיש תורה, אבל אם אין רחמנות, מה זה שווה? לא שווה כלום. הרי זה ביבמות, יש גם, הגמרא מספרת שהיה גם יודע ללמד תחבולות את האנשים. מה היה? הייתה לו גיסה, אחות אשתו, שבעלה נפטר בלי ילדים. עכשיו מה הלכה אומרת? שאם חס ושלום אדם מת בלי בנים, אשתו צריכה להתייבם, נכון? כך התורה אומרת, כי שבו אחים יחדיו, הוא מת אחד מהם, ובן אין לו, לא תהיה שתמת החוצה לאיזר, יבמה יבוא עליה ויבמה, והיה בכור אשר תלעת יקום על שם אחיו המת ולא ימחה שמו מישראל. ואז כתוב שאם הוא לא רוצה לייבם, אז היא תיקח אותו לבית דין, השער הזה בית הדין, וחלצה נעלו ויריקה בפניו, ואמר ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו, ונקרא שמו בית חלוץ הנעל. ככה התורה אומרת. זאת אומרת, טוב,
היה עכשיו גיסתו של רב פאפה, אחות אשתו, צריכה להתייבם. אבל מה הבעיה? האח ההוא היה לא כשר, לא אדם ישר, לא אדם טוב בלשון המעטה. עכשיו מה עושים? בא, אומר, אני רוצה אותה, אני אקח אותה, אבל איזה אקח אותה? אוי ואבוי, מה יעשה בנם המסכנה? הרי יש לו עוד 30 גם כן אחרות שמצילנו, ומעשה מכוערים. מה, מה ייקח אותה? הוא לא רוצה לחלוץ. מה עשה הפאפה? מה בתחבולה? אמר לו, חלוץ וכנוס. אתה רוצה לקחת אותה? אין בעיה, תעשה לחליצה. אז הוא הסכים, פיתה אותו, עשה חליצה, ואחר כך אמר לו, היא אסורה עליך, זאת נקראת אשת אח. חלוצה, אסורה. אמרו לו לרב פאפה, איך עשית כך? אמר להם, לאדם רמאי מותר לעשות כך. אמר לו, מאיפה? אמר להם, כך למדתי מהבעיה. הבעיה לימד שאם היה פעם יהודי אחד שברח מבית הסוהר של הרומאים, והנה הוא הגיע, אז עכשיו כולם בתי הסוהר שלהם היה ליד הים. אז יש שם אוניות, ספינות. הוא ראה איזה ספן, הספן זיהה אותו שהוא שוחה בים, עכשיו הוא חייב להציל אותו, הוא צריך להציל אותו. אומר לו, תעלה אותי לספינה. אומר, לא, אם תשלם לי 200 זוז, אתה יודע כמה זה, שני דינרי זהב, תשלם לי, אני עולה. והוא כולה, כמה זה עולה? שירות, 20 שקל, 10 שקלים, מה שתי דינרי זהב? אז הוא אמר לו, בסדר, אני אשלם לך שתי דינרי זהב, רק תעלה אותי. הלאה, הגיע איתו לעיר. אבל לא זה, אבל לא, אני משלם לך דמי נסיעה רגילה, שירות בעגל. כמה עולה? גם הם גונבים כסף, תדע. הם מרוויחים עליכם עוד ועוד. אמר לו, כמה עולה? אני משלם לך את זה. בא לבית הדין של הבעיה, אמר, כך ראוי לעשות. כשאדם במצוקה ואתה רואה מישהו רוצה לשחוט אותך, תגיד לו, בסדר. ואחרי זה תביא אותו לבית הדין, אבל היום איזה בית הדין, מי יהיה איתך, איפה בתי משפט, תצעק עד מחרתיים, מי ישמע אותך? אז הוא אומר, לא, זה מותר לעשות, שאם יש רמאי, אם חסיד תתחסד, אם נבר, תתבר, ואם עיקש, תתפתל. פתל, אתה מכיר את פתל? כן. זהו. אז ככה עשה לו עוד מה, היה עוד מעשה, הגמרא מספרת כמה הוא היה, היו מפחדים ממנו. היה, הוא היה יושב אצל החכמים, היו שלושה תלמידי חכמים שכתובים שם במסכת תענית, דף ת', שהם למדו בהתחלה אצל רבה. ורבה נפטר. אחרי שרבה נפטר, הם הלכו ללמוד אצל רב פאפה. עכשיו הם היו רגילים מרבה, הרבה היה חריף מאוד. והגמרא אומרת, מחדדן שמעתתי, כלומר, ההלכות שלו היו חדות, ולא רק חדות, אלא היה קושיות, תירוצים, היה אקשן. היה קושיה, תירוץ, היה... אז מחדדן שמעתי לי. אבל באו אצל רב פאפה, זה לא אותו, כי כל רב יש לו את הסגנון שלו, את שיטת הלימוד שלו וזה. אז זה אומר הלכה, הם היו מתלחשים ביניהם. אז זה היה נפגע. היה נפגע והיה בצער. באו בחלום ואמרו לו בשמיים, ואחיד את שלושת הרועים בירח אחד. זאת אומרת, אל תקפיד עליהם, אם אתה תמשיך להקפיד, הם ימות. אז מיד הוא פסיק. אחר כך רב שימי, היה תמיד חכם גדול שקראו לו רב שימי, היה גם כן, היה מקשה לו, כל דבר שהיה אומר היה מקשה לו, ומעמיד אותו באמצע. הרב חידה מספר שהוא היה פעם, לא משנה באיזה מדינה מסוימת, היה הגיע לשם, היה דורש, אומר, הם היו תלמידי חכמים גדולים, אבל מנהג אחד רע היה להם, והוא כותב בספרו מנהג רע, והוא מאוד זהיר בלשון שלו, הוא כותב לשון מאוד עדינה, שהם היו, למשל הרב אומר איזה הלכה או איזה דבר, מתחילים להקשות עליו מהגמרא הזאת. עכשיו, הוא לא תמיד מרוכז, וגם אי אפשר להקשות עליו מגמרא אחרת. אומר, יש בזה הלבנת פנים. אומר, אז זה מותר לעשות את זה, זה לא פשוט. אם אתה מאמין בן אדם, סימן שאלה, הוא לא יודע להיחלץ. יש כאלה שיכולים להיחלץ עם כל מיני מצבים. או יש כאלה, הוא יגיד לך, אני אעיין בזה, אני אחר כך. יש מעשה ידוע עם הרב שח, עליו השלום. הרב שח היה נותן שיעורים בפונוביץ', עוד לפני 40-50 שנה, נותן שיעורים ככה חזקים מאוד. וכל הישיבה היו באים, מה זה 500, 800, 900 בחורים. שיעור כללי זה נקרא.
כל הקיבוץ וכל השיעורים מתאספים באולם הגדול, שומעים אותו, אומר שיעור, בלי רמקול, בלי כלום, הכל שואל כמו אריה. לא אחד, היה איזה חכם אחד שהקשה לו קושיה, מי זה היה? זה נפטר לפני פחות מחודש, הרב ניסים טולדנו, היה ראש ישיבה בבאר יעקב. ניסים טולדנו, צדיק גדול היה, והיה תמיד חכם חשוב, והוא היה צעיר, אז הוא הקשה לו קושיה. הוא תראה אצלו את התירוץ, אבל אמר, אני מפסיק את השיעור, נמשיך אותו מחר. לא הרב, למה? אומר, אני לא יכול להיות שקרן. כשאני הכנתי את השיעור, את השאלה שהוא שאל רב ניסים, לא חשבתי עליה. ובניתי שיעור באופן אחר. אז זה כעת לא יהיה תואם לאור השאלה שהוא שאל. אז יוצא שכל השיעור שלי לא בנוי נכון. אני לא ממשיך. אין דבר כזה לעקם את התורה, ליישב את הדברים לפי מה שאני אמרתי. אין מה שאני אמרתי. מה שהתורה אומרת. שכולם מזדעזרו, איזה אמת של תורה. זה מה שכותב חתם סופר. חתם סופר אומר, אתה יודע אצל איזה רב תלמד? רב שאם הוא נתפס בטעות, הוא אומר, אני שגיתי. יש פתגם, מודים דרבנן היינו שבחייו. מודים שהחכם מודה על האמת, זה שבח, זה לא ביזיון. אתה אומר, מה, אנחנו לא מלאכים. קורא שבן אדם טועה, הוא אומר אמת, ואם שגיתי, הרבה חכמים היו חותמים את התשובה שלהם, ואש אתם, מה אש אתם? החבר אחד אומר לי, תגיד לי איפה האש הזאת? אש אתם, ואש אתם, ואש אתם. ראשי תיבות, ואם שגיתי, זה פסוק, ואם שגיתי, איתי, תלין משוגתי. זאת אומרת, התלונה עליי. אז טעות לעולם חוזרת, כמו אין הבנק, לא שולח לך דפים, אה? לי הוא הפסיק לשלוח, לא יודע למה, מה עשיתי לו. כותב דף, חשבון, ותוך כמה ימים אתה צריך לערער, אם לא, אז הוא יגנוב אותך, בין כה הוא גנב אותך, ויגנוב וגנב, היה הווה ויהיה. והוא כותב תלח, שהוא עדה תלח, טעות לעולם חוזרת. או עורך דין שולח לך למעלה מבלי לפגוע בזכויות. זה מגן עליו, הוא יכול להגיד עליך הכל. שאתה רצחת את אובמה וקנדי באותו יום. נגיד עליך הכל. מה, התעוררת? כן. אני פעם פשוט אומר לנו משהו, אבל בשביל הקודם אמרת משהו. לכן כמודו גורם לי שאני אביא את הקושייה, לא שחד לך את הקושייה לך. אני לא מקשה על מה שקודם. לא הבנתי, מה? אתה מדבר בלשון נסתר ורמזים. דבר ברור. מה השאלה? השאלות ששואלים אותם מתוך השיעור בהם, נכון או לא? נו, אז מה? אז מותר לשאול. אם בן אדם לא שואל, יש לו קושייה. לא, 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 סליחה. שאלה של חוסר הבנה, מותר לשאול. שאלה שהיא נוגדת את ההלכה, מותר לשאול. אבל קושייה בדרך לימוד, הוא יגיד, הוא כעת מפרש לך סוגיה, הוא מפרש אותה באיזה דרך מסוימת, ואתה מקשה עליו מסוגיה אחרת שאתה סותר את דבריו, אתה מלבין את פניו. זה עניין אחר. או אתה אומר לו, לא נכון, הרב הוא אמר ככה. אז מה? אז הוא גם רב. הוא אמר ככה, אז הוא אמר ככה, אז מה? יש דברים שאומרים אותם בינך לבינו. זה כן. אבל שאלה של חוסר הבנה, או שאלה שהיא טעות, לפעמים טעות לשונית, הוא אמר במקום אסור, אמר מותר, אתה מתקן אותו, זה מותר, אין בזה בעיה. פליטת פה, זה נקרא, או שיגת קולמוס, זה נקרא. שיגת פה, פליטת פה, ושיגת קולמוס, כל מיני, לא משנה איזה מילים, העיקר הכוונה לתקן טעות שהייתה שם. זה כל העניין. אז טוב, עוד משהו, יש בזוהר על סאו, על רב פפא, זוהר מאוד מעניין, זוהר חדש פרשת נוח. זוהר אומר שרבי יהושע בן לוי פעם אחת ראה שתי בריות, זה שדים, שתי קומות של פה שמשמור. יש לו פה ועוד פה מעל זה. סליחה? ארבע על ארבע. שם מצילנו.
אז רבי יהושע בן לוי ראה אותם, והיו שניים כאלה, והם באו לשם, מה עשה? אמר בא יוסף, אז היה יוסף שדר, היה מצוי אצל רבי יהושע בן לוי, זה אותו יוסף שדר שהיה אצל רפפה, וגם חבר של רבי יהושע בן לוי. הגיע לרבי יהושע בן לוי, ואז הוא בא ואמר להם, הם רצו להזיק לרבי יהושע בן לוי, רצו להרוג אותו. אמר להם, אתם לא מתביישים ממנו, שזה גדול הדור, ובשמיים מכריזים עליו להיזהר בכבודו, ותדעו אם הוא יפתח את פי, הוא יכול לחסל אתכם כעת, מיד נעלמו. אז הגמרא מתארת, יוסף שדע, היה בו דברים טובים, זה מדבר שהיה שיר, אבל לא היה אחד שעושה זה. אחר כך הגמרא ממשיכה ואומרת, שפעם הייתה שדע עם הבת שלה, והיא ראתה אותו גם כן, את הפפה, והיא שלחה את הבת שלה, אמרה, לכי תביא אותו, נבשל אותו אוכל למשפחה הערב, נעשה ארוחת ערב ממנו. אז הוא הרים את העיניים, הוא שמע מה שהיא אומרת, השדה, וזה בבגדד, שמע השם ישמור, כולם שדים שם. אז היא שמעה את מה שהיא אומרת. והוא שמע, הסתכל, פתאום הקדוש ברוך הוא עשה נס, נהיה נהר באמצע, עכשיו ידוע, שדים פחדים מהמים. נהיה נהר זרם באמצע, ואז היא לא יכלה להתקרב אליו. לא התקרבה ולא... לא תאונה אליך רעה, ונגע לא יקרה באוליך. אומר הזוהר, תדע, שכנגדו יש את יריהו הנביא. יוסף שדע, הוא שם. הוא לא מזיק. אבל יש את יריהו הנביא. יריהו הנביא זה... הוא לכן אליהו בארבע. יוצא שארבע פעמים אליהו יוצא גימטריה יוסף. הוא הנגדי ליוסף שדע. לכן אצל יוסף, אצל אליהו, איך כתוב? מה ישראל? תזכיר אותי. אשרי מי שראה פנה בחלום. אשרי מי שנתן לו שלום. אחר כך אשרי מי שנתן לו שלום, והוא מחזיר לו שלום. מה פירוש? המקור של זה תדעו בספר מגיד משרים למרן רבי יוסף קארו. מרן רבי יוסף קארו כותב, שיש שלוש מדרגות באליהו הנביא. יש, אם ראית בחלום בלילה את אליהו הנביא, זה סימן טוב, סימן שאתה בן עולם הבא. יש לך כבר צ'ק פתוח בעולם הבא. זה מדרגה א', אבל יש מדרגה יותר גבוהה, שאם ראית את אליהו הנביא בחלום ואמרת לאליהו שלום. אם זכית להגיד לאליהו הנביא בחלום, שמעת מה ישלה, אז עד שכה הערב תראה, תגיד שלום ותגיד לו גם שלום מבן ציון. אבל הוא אומר, יש מדרגה שלישית גבוהה יותר מהכל. שאם אמר, אתה ראית את אליהו הנביא בחלום, ואתה אמרת לו שלום, והוא ענה לך שלום, זה אתה סופרמן. אתה הכי גדול, והשם יתברך יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, תזכו לחיים טובים ומשרים, בטוב ובנעימים, ובטל מעליכם ועלינו כל גזרות קשות ורעות. אמן, חזק וברור.